כן, אבל זה היה... הייתי, למשל, הרכבתי בריכות ג'קוזי בחברת אקוודוקט. מה עוד? ספרתי מכוניות, תפרתי, תדלקתי, טיפלתי בילדים, שרתי גם. איפה? בבית. ומתי נכתבו השירים? כאשר החלטת שבא הזמן? לא, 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 לא. או מעט מעט? לא, גם כששיחקתי בלחם כתבתי. כן. אני מוכן להעיד שתמיד רצתה להיות זמרת, ותמיד היא כתבה. ושוב, אם אני צולל לתוך שכל כך מהר התאבא תיק הרעיונות איתך, וכל מה שנכתב עלייך, שבחים עד השמיים, אז אחת השאלות שנשאלו היא איך את מתמודדת עם מהלומת ההצלחה הזאת. קודם כל, אני לא אוהבת שמשתמשים במילה הזאת, כי זה באמת לא דבר בדוק. זה גם דבר מאוד יחסי. אבל באמת... במילה הצלחה, את מתכוונת. כן, זה לא מדויק. אבל יש איזו הכרה מסוימת שבאמת קיבלתי בזמן אחרון. אני מודיע לך שעליי נגזר לשמוע את שירייך מהבוקר עד הערב בפול ווליום, מפני שביתי בת ה-18 רכשה את התקליט ומאז ביתנו גהנום. אז אם זאת הצלחה, יש לך הצלחה. יש לך שיר אחד שמתחיל בכמה קריאות אפריקניות מוזרות ומבהילות. זה לא אפריקני. דן דן נטרה כדוננה, דן דן נטרה כדוננה. לזה התכוונתי. את זה אני שומע 16 פעם ביום. זה לא אפריקני, זה מאוד מדויק. ובתי מתפעלת מהדיקציה, מהיכולת שבה הדברים נאמרים. אני אגיד לך בדיוק מה זה. זה שפה של תוף הודי, שפה של טאבלות. יכול להיות ששיבשתי את זה קצת, אבל במקור זה זה. להודים יש תוף הודי שנקרא טאבלה. ומנגנים עליו, ולכל נגיעה בתוף, לכל הקשה, יש שם. זה נגיד דן, דין נא, דן דין נא, דרק אדון נא, נא, דין דין נא, דרק אדון נא, נא, דן דין נא. זה יפה. זה יפה. טוב, רבותיי, לפני שאני אבקש מאתי להציג את השירים שהיא תשאיר לנו, ולשיר, אני רוצה להיפרד מכם. עכשיו אלייך, אתי, מה תשאירי לך? דן דין נא, דרק אדון. ו? ואחר כך אני אראה לך בעיניים. כמובן. גבירותיי ורבותיי, אתי ינקלה. dan din na tra kadun na na din din na tra kadun na na dan din na tra kadun na na din din na הוא אמר לי, איתך אני משתגע, איתה אני רגיל. אז אמרתי לו, הוא אמר לי, אני אמרתי לו, הוא אמר לי, מה אמרתי לו? כשהוא אמר לי, אמרתי לו, לך תתרגל איתה. כל דבר בוער, אני כבר אשתגע עם מישהו אחר.
להתרגל איתה. מה אתה הולך? So good.